שחיקת סחוסים, או בשמה הלועזי אוסטואוטריטיס, הינה ההפרעה הנפוצה ביותר התפקודית בגיל המבוגר. כאשר הגורמים העיקריים זה בעיקרון שחיקת סחוס ניוונית, שבעצם הסחוס מתחיל בתהליך יפה וכחול כמו שאנחנו רואים פה, ועם השנים עובר להיות שחוק ופגוע כמו שאנחנו רואים פה עם הנגעים האדומים בסחוס. הסימפטומים כוללים בעיקרון כאבים, מגבלת טווחים, נפיחות ופגיעה קשה באיכות החיים. מבחינת הטיפול ניתן לחלק אותו לטיפול שמרני וטיפול ניתוחי, כאשר הטיפול השמרני מתחיל בשינוי בעצם הפעילות הגופנית שעוסקים. אם המטופל רץ, ניתן להעביר אותו לטיפול שפחות פוגע בסחוס, כמו טיפול בשחייה או אופניים. בנוסף אפשר להוסיף עזרים כגון מקל או ברכית. ניתן בהמשך להוסיף פיזיותרפיה, שזה אחד המרכיבים החשובים שכולל חיזוק שרירים, עבודה על טווחים והורדת הכאב. בהמשך ניתן להוסיף זריקות שכוללות קורטיזון, חומצה היאלרונית וזריקות יותר מתקדמות כגון PRP. כאשר כל אלה לא משפרות את איכות החיים של המטופל, זה הזמן לעבור לטיפול ניתוחי. טיפול ניתוחי בדרך כלל יכלול החלפת מפרק מלאה או חלקית. הניתוח עצמו אורך סדר גודל של שעה וחצי עד שעתיים. לאחר מכן המטופל עולה למחלקה, ומספר שעות לאחר מכן מתחיל הליכה וירידה מהמיטה. זמן האשפוז לרוב נע בין 24 ל-48 שעות, ומשתחררים הביתה עם הליכון או מקל עצמאים בתפקוד. חזרה לשגרה בדרך כלל בין 4 שבועות ל-8 שבועות. במידה ואתם סובלים מכאבים במפרקים, ממליץ לפנות לבדיקה וטיפול. ברוב המקרים ניתן לעזור ולשפר את איכות חייכם.